להתקדם. אז אנחנו גרנו במערות, לא היינו באונייה, אלא במערות. בקיר הזה, בין המדבר ובין מצרים, זה 350 מטר הבדל. ושם האיטלקים עשו מערות כל האורך, מערות פנטסטיות, שיכולת לשבת שם בהפגזה ולצחוק. מהפגזים לא יכלו לעשות לך שום דבר. אז פה, ביום בהיר אחד, אומרים לנו להתקדם עם החזית. אז יצאנו ממערה אחת, ואנחנו הולכים למערות חדשות יותר מערב. עוזר עולים, אני עומד קרוב לרס"ר הזה, ועובר בחור אחת משלנו, והפיל, התחלק, והפיל את הארגז תחמושת על רגלו. והרס"ר אומר לו, you fucking bloody shit. אני לא חיכיתי יותר, הוצאתי את האקדח ופתחתי לך. ואז אסרו אותי. אבל אני עוד הספקתי להגיד לו שבזמן שהוא שכב, ש-next time it will be a bullet. אסרו אותי, הכניסו אותי למערה. באותו היום חילקו צ'וקולד. אז כל החבר'ה של הקומנדו עברו דרך המערה וזרקו את הצ'וקולד בכניסה למערה. אז הקצינים ראו שזה לא טוב, זה יכול להיות מיוטיני, זה יכול להיות לא טוב. אז הוציא אותי מהמערה והכניס אותי לאונייה שחיכתה למטה, אונייה קטנה, ושלחו אותי לאלכסנדריה. באותו החדר היו שני קולונלים איטלקים. אני אז עוד לא דיברתי איטלקית, אבל דיברתי צרפתית, מכיוון ש... בגימנזיה למדתי צרפתית. אז ככה, הצרפתית שלהם לא הייתה טובה, אבל אנחנו דיברנו. ואמרתי שאני לא באתי לשמור עליכם, אני אסיר. אז הבינו, אז נתנו לי יד. וככה שלושתנו נסענו בקבינה אחת לאלכסנדריה. ומאלכסנדריה העביר אותי למחנה 25 קילומטר דרומה מאלכסנדריה. השם של המחנה יצא לי מהראש. ושם חיכיתי למשפט. עם סמל שישן איתי ושמר עליו. הצבא תמיד שומר עליך אותה הדרגה. הייתי סמל, וסמל שומר עליך. עכשיו, אחרי שבוע ימים, אומרים לי, יש משפט, ואני צריך להופיע. אני נכנס בלי חגורה או בלי כובע, ומספר את כל הסיפור, והם דרשו ממני לספר, למה פתחתי לו את הראש, והוא עומד שם, הוא הופיע גם כן, עם תחבושת. אז אני מספר להם, אני יהודי, בארץ אין קונסקריפט, לא מוכרחים להתגייס, מתגייסים רק וולונטיירס. התנדבתי ללחם נגד נאצים, וזה נאצי בתלבושת בריטית. הוא כל הזמן מקלקל את הצבא, אומר שלחמנו את המלחמה הלא נכונה, אנחנו צריכים ללחם נגד האנטי קרייסט. הרוסים ונגד הבלאדי ג'וס. זה מה שצריך להיות. ועמדתי ישר כמו מסמר, עם ראש למעלה, לא פחדתי, אמרתי, אתה הולך לשלוש וחצי שנים לשבת, אז תראה להם שאתה לא מפחד מזה. וראיתי שעשיתי עליהם ראש. שואלים אותי כל מיני שאלות, ואני עניתי, והם שואלים אותו, תגיד, זה ככה אתה דיברת? אז הוא אומר, כן, אני חושב שאנחנו לא לוחמים את המלחמה הנכונה. ואותי הוציאו אחרי כן,
לא. אז אומרים לי, זה הקום מה שיש לך לומר? לא, אמרתי. הוא לא אמר את הקום, מה שאני אמרתי לו. אמרתי לו ש-next time it will be a bullet. בפעם הבאה הוא יקבל כדור. אז הם פשוט ראו שאני לא מפחד מהם. והוציא אותי, ואחרי 45 רגע קראו לי, ואומרים לי, case dismissed, אין מקרה. אתה חופשי, לא הורידו לי את הדרגה, לא שום דבר. רק בכדי שאני לא אהיה יחד איתו, שולחים אותי ארצה להדריך. וכך היה. שלחו אותי ארצה להדריך, חופשי, שום דבר לא. התפלאתי נורא מהתוצאה. זה היה משהו שהמוח שלי לא תפס. יצאתי כמו בפעם הראשונה עם הלסקופו, שלא צחצחתי את הנעליים. בכבוד. באתי לסרפנד, לצריפין, נסו אותי על הידיים, מכיוון שבארץ היה מצב מאוד לא טוב עם האנגלים. האנגלים עברו עם מסעיות ברחוב, ירו באנשים, נהרגו פעם חמישה, פעם שישה איש. זה היה אחרי שאצל תפס כמה מייג'ורים והרביץ להם על התחת. היחסים היו מאוד לא טובים. ואני מדריך, והייתי מדריך טוב, ואני כבר ותיק, עברתי את הקורס, כמה קורסים. אבל בשבת אחת, כל שבת יש פאס אאוט, שכל יחידה מדריכה, עד 12, ב-12 הולכים, מקבלים חופש. כל אחר הצהריים אתה חופשי, נוסע לתל אביב, עונה שאתה רוצה, וחוזר ביום ראשון ב-11:59 הביתה, למחנה. בזמן שאני הדרכתי, פתאום אני רואה את הקומנדינג אופסר של הבסיס, קולונל לסטר. ואני ראיתי את הצל, אז תקלתי מי זה, אני אראה קולונסו, אז קראתי אותם לדום, ועושה את התרגיל המפורסם הקשה, פריזנט ארמס. בדרגה הזו אתה צריך לעשות פריזנט ארמס, שהרובה קדימה, ואני ניגש אליו, עוצר ונותן מכה על הקאט, ואומר, ready for inspection, sir. זאת אומרת לי, all right, thank you, sir. Thank you, Sergeant. Carry on. What's your name? והוא מוציא פנקס שקטן, ואני אומר לו, סילברסטיין, אז הוא מבקש שזה ספלינג, את האותיות לחוד. Carry on, והולך. בסדר, לא חשבתי שום דבר. אבל התרגיל היה יוצא מהכלל טוב. הצליח, החבר'ה כבר ידעו לעשות את זה יפה, עשו את זה כמו איש אחד. אני הולך לחופש וחוזר מהחופש בלילה, אני רואה מעטפה גדולה צבאית עם סיכת ביטחון, לקר, פותח וכתוב סארג'נט סילברסטיין, report yourself to officer's cadre corps on the morning. חשבתי שהצלחתי להרשים אותו עם הדרכה, אז רוצים אותי בתור מדריך לשם. אני בא מצוחצח, כפתורים וחגורה ונעליים, אז קפטן לייזל היה האחראי על הקורס של הקצינים. הקורס של הקצינים היה 120 איש, שלוש קבוצות של 40 איש. וכולם באו עם מכתבים מהסוכנות או מכל מיני מקומות, וככה התקבלו לקורס.
וקפטן לייז אומר לי, why are you dressed like this? Put on an overall. אז אמרתי, אבל אני באתי לדריך. הוא אומר, לא, לא באת לדריך. באת מכיוון שהכניס אותך לסטר, God himself. As a matter of fact, הוא אומר לי, you are an officer already. אתה קצין כבר. וזה היה באמצע הקורס של קצינים. הקורס של קצינים זה שישה חודשים. אני נכנסתי כבר בחודש השלישי. אז רק עשיתי שלושה חודשים. ומ-120 איש, שמונה ישראלים התקבלו בתור קצינים. ושני מולטיזים ושני ערבים. מולטיזים זה ממלטה? ממלטה, כן. זה היה קורס מפורסם, קורס גדול מאוד. והיתר שלחו לכל מיני דרגות בהתאם להערכה. הם קיבלו דרגות עד קצין. אבל שמונה יהודים קיבלו. עכשיו אני הראשון בין השמונה קצינים. מאוד התפרסמתי, מכיוון שכל היתר הם היו חדשים. אני כבר שנה, שנתיים כבר הייתי בכל מיני חזיתות ומקרים ושיירות, ושיירה ששתי אוניות טובו. ואני התפרסמתי מכיוון ש... א', אני מאוד התרשמתי מצ'רצ'יל, וביקשתי ב-Officers Mess קיר לצייר את הראש של צ'רצ'יל, ותכף קיבלתי את הרשות, וציירתי על כל הקיר את הראש של צ'רצ'יל. רק את הראש. עם פסטלים עשיתי את זה. זה היה יוצא מהכלל. ולמטה חתמתי אברהם זילברשטיין בעברית. אז אחראי על המס הזה, מה שאלתי, למה אתה חתמת בעברית? אמרתי, אני ציירתי את זה, זאת החתימה שלי. לא יכלו לבלוע את זה, ובלו את זה. והתפרסמתי בהרצאות על קמופלאז'. אני צייר, נולדתי צייר. ואני נתתי הרצאות של קמופלאז', וכל הקצונה באה לשמוע אותי. ואני ביקשתי לוח שחור עם גיר, וציירתי להם נמר. ואחרי כן תתארו לכם את הנמר בתוך היער. וציירתי כמה עצים, וחיברתי את הקווים של הנמר, והנמר נעלם. והראיתי להם את היסודות של הקמופלאז', שאתה צריך להתאים את עצמך לסביבה שתיעלם בסביבה. והסברתי להם למה אוניות מקבלות כתמים כאלה של גלים וכך הלאה. ואחרי כן ביקשו ממני שאני אלך ליחידות אחרות להרצות על קמופלאז'. אז פרסמתי בתור קמופלאז'. עכשיו שגמרנו את הקורס, אז בטופס שאתה מגיש, אתה צריך לציין מה עשית בחיים האזרחים לפני שהתגייסת. אז אני כתבתי מכוני רכב. מכוני רכב זה על משקל של זהב בזמן מלחמה, מכיוון שדרושים קצינים לסדנאות שיודעים לעבוד. זה נורא חשוב. אז שלחו אותי לסדנה אנגלית לשבוע ימים, ושם קיבלתי ג'וב לעשות
כמעט אוברול שלום על מנוע, וחזרתי עם ההמלצה במדרגה ראשונה, אז תכף הודיעו לי שאתה תהיה קצין סדנה. ושלחו אותי למצרים, ליחידה עברית שמחליפה את הקצינים. אני הייתי צריך להחליף קצין סדנה אנגלי, שלא היה טוב, ואהבתי את הג'וב מאוד, מכיוון שבך תלויה היחידה, אם אתה טוב, היחידה תהיה בסדר. ובניתי סדנה מצוינת, חיפשתי בעלי מקצוע בכל מקום, ובדיוק הגיעו שלושה יהודים מלגיון צרפתי, לגיון הזרים הצרפתי. הם היו בסיריה. בשתיים אנחנו בנינו דרך נסיגה בשביל האנגלים שחשבו שלא יוכלו למות נגד רומא. אוקיי. ואנחנו בהרים של סודן פתחנו שביל שהוביל אותם לים אדום, אם עברת זה לים אדום. סרפגה. סרפגה. איך? סרפגה. ספגה. ספגה. וגמרנו את זה בדיוק. אז הייתה דרך נסיגה עכשיו לכל הצבא הבריטי. הפלוטה נסוגה דרך הסואס, ואותה הפלוטה הייתה צריכה לקבל את הארמי, להביא אותם הלאה לדרום אפריקה או לאנגליה. אז עכשיו היחידה קיבלה עברה לאל אלמיין, וההפגזה כבר התחילה. האייט ארמי קיבלו הרבה מאוד טנקים מאמריקה, ועכשיו צריך היה להשוות את הטנקים, שחשבו שזה לא טנקים אלא מסעיות. אז עשו מצינורות מסגרות, ועל זה בד, כאילו שזה טראק גדול. אתה מבין? וכל האווירונים לחמו על אנגליה. אתם בין הטנקים, והטנקים מתקדמים. הטנקים מתקדמים, אנחנו מתקדמים איתם. ואתה נפגש פעם ראשונה בחיים שלך עם טנק גרמני בוער. עם טנק גרמני בוער, ושני גרמנים תלויים רק על הרגליים. הם פתחו את המכסה בשביל לקפוץ, המכסה נפל עליהם, והם ככה נשארו ונדברו ככה. ועכשיו תמונה מדרגה ראשונה. ואנחנו נוסעים בין המיינפילדס, המון שדות מוקשים, ואתה לא יודע איפה שדה מוקשים אמיתי ואיפה שמשקרים. היו עושים מזויפים שתברח מפה ושתעלה על שדה תעופה, על שדה מוקשים אחר. ובזמן שעלינו, היו לנו הרבה אבידות, מכיוון שזה סרפנטינה, כמו שפעם הדרך לירושלים הייתה. רק שסרפנטינה הרבה יותר גבוהה. קיבלנו אבידות, מסעיות דפקו אחת השנייה. אני הגענו איזה 30 קילומטר מטובוק, ואני עצרתי ואני עושה עיגול מהמסעיות הדפוקות. ושבורות, ואני חושב, מה אתה עושה? מה אתה עושה עם זה? אין לך חלקים, אבל אז נזכרתי שעברתי שדות מוקשים וראיתי אותן המסעיות בתוך שדות מוקשים מקרבות קודמים שנשארו בשדות מוקשים. ותקף נפל לי רעיון שאני מוכרח להוציא את המסעיות האלה ולהשתמש בחלקים שלהם בשביל לתקן את היתר. אחרת לא הייתי יכול להשתתף. ואני תקף פניתי למפקדה של אייט ארמי וביקשתי קונטקט עם הספרים, האלה שמנקים את המוקשים, והופעתי לפניהם וביקשתי עזרה שיתנו לי לפחות ארבעה איש שינקו לנו שבילים שנוכל להגיע
לקשור את המסעיות ולמשוך אותה. וזה מה שעשיתי. לא התייעצתי באף אחד, אבל עבדתי עם הראש שלי מכיוון שזו הייתה מלחמה שלי. אמרתי, אתה לוחם היום את המלחמה שלך בתור יהודי. והצלחנו. גררנו מסעית אחרי מסעית, לקחנו חלקים, לקחנו מנועים, לקחנו גלגלים, לקחנו את הרדיאטורים, מה שצריך היה, היה לי. ובדיוק באותו הזמן בבוקר, אני רץ בין המכוניות ונותן הוראות, ואני לבוש לא בגדי סרק, אלא באוברול, אני עובד יחד עם מכונאים, אומרים לי שבריגדיה קלובר, יד ימנו של מונטגומרי, רוצה לדבר עם הוורקשופ סופס. אני וורקשופ סופס. אני לא ידעתי מי זה קלובר אז, אבל בדרך אמרו לי, ואני מופיע לפני מכונית שרד, בריגדיה קלובר עומד קדימה, ועל ידו שלושה מייג'רים. וקלובר פורא לה, מה אתה עושה עם זה? אז אני אומר לו, אדוני, לא דבר גדול, מחר בבוקר אנחנו לא... לא, זה בלתי אפשרי. ואני עוד הפעם אומר את שלי, וזה, והם מתחילים לשאול אותי שאלות מכניות, וזה. עושים עם הראש שזה לא טוב, מחר תוקבים, אין להם סופורט של מסעיות עם דלק ולא תחמושת. ואני על שלי, אדוני, מחר בבוקר, הכל יזול, בשקט, לא התרשמתי. ככה מדדו אותי טוב, נכנסו למכוניות ונעשו מאוד מאוד מודאגים. אבל אנחנו המשכנו לעבוד, חזרתי לחבר'ה, לא עשיתי מזה דבר גדול. זה קורה שלא מאמינים, שרואים מצב כזה. אז עבדנו השעה 3 בלילה, והכל תוקם. אמרתי, אף אחד לא הולך לישון עד שלא גומר את העבודה. ובבוקר כל היחידה יצאה חוץ מהסדנה שלו, שלא התקדמה, לא קיבלנו הוראה להתקדם. אנחנו קצת היינו אחורנית, בכדי לא להיות בתוך האש. ופתאום בא בחורצ'יק, אומר לי, שמע, הקצין שהיה אתמול, חזר, הוא עומד על הגבעה פה, ומחכה לך. טוב, אני רץ עליו, נותן לו סלוט. אז הוא מוציא את היד ואומר לי, well done, Captain Silverstein. אני אומר לו, sir, I'm not a captain, I'm a second lieutenant. שתי דרגות. No, man, from this very moment you're a captain. זה היה מעשה שכל המדבר דיבר על זה. והיה לעת עמי, היה עיתון ששמו קרוזיידר. ועל דף הראשון, באותיות ככה, עגולות, בקשת, כתוב, The first field promotion goes to a Palestinian. לא אמרו Jewish army. לא היה ערבי אחד ביחידה שלה. זה היה המקרה הכי נעים שקרה לי במלחמה. ותוך שעתיים באו שני מוטוציקליסטים והביאו לי את המכתף של הקפצה שתי דרגות, והביאו לי גם חבילה עם דרגות שאפשר להכניס לשרוול הזה. מה להגיד לך? זה היה חג. תכניס אף אליו. בבנגזי, היחידות האיטלקיות שהלכו עם הנאצים, כבר הכינו רשימות של יהודים שישלחו לשריפה. אבל בינתיים לקחו 10,000 יהודים לעבודות בתוך המדבר,
ולא חזרו. וכשאנחנו הגענו, סיפרו לנו בבכי ש10,000 יהודים איפשהו במדבר, והם לא יודעים, לא שמעו מהם, לא שום דבר. והם רצו עזרתנו. טוב, אנחנו לא יכולנו לעזור מכיוון שלא ידענו שום דבר. אבל הם בינתיים נשקו את הדלתות של האוטומובילים איפה שהיו מגני דוד, מרוב שמחה שיש יהודים. קיבלו אותנו כמו אחים. היינו בבנגזי איזה חודש ימים ופתחנו בית ספר לעברית לילדים והשארנו להם מורה מהחיילים שלנו. וגם שמענו ש10,000 יהודים חזרו שלמים. זה אחרי חודש ימים. בינתיים החזית זזה ואנחנו זזים. שם פתחנו בית ספר לעברית. עברנו את טוברוק. היחידה שלנו, 178, הייתה בטוברוק קודם, וכשטוברוק נפלה, הם הצליחו לברוח דרך הקווים של הגרמנים, ולקחו את האוסטרלים, יחידה האוסטרלית שהייתה על המסעיות, והצליחו להציל אותם. אותה היחידה, אחרי כן, הגיעה למצרים ועבדה בפתיחת הדרך לספאגה. זו אותה היחידה, רק שהיה לה אז שם 5MT שנהפכה ל-178RSC. זו אותה היחידה. אני עוד לא הייתי ביחידה הזו שמה, אני באתי רק כשהם היו בסודן, אחרי שניצלו מהמעצר של הגרמנים. עכשיו אנחנו הולכים קדימה, וכל החבר'ה האלה הכירו כל מקום, מכיוון שהם היו שם קודם בטוברוק. הם היו חצי שנה בטוברוק. מטוברוק הגענו לטריפולי. ושם היו 30,000 יהודים, שגם כן נרשמו כבר, שמותיהם הופיעו כבר רשימות שהם צריכים להתייצב בשביל משלוח לאירופה, לתנורים. אז תתאר לך את השמחה שלהם, שהם ראו את היחידה העברית עם המגני דוד על הדלת, נשקו לנו ידיים, נשקו לנו את הדלתות, והיינו כמעט חודשיים בטריפולי והחלפנו את המסעיות למסעיות יותר חדישות שקיבלנו מהודים, התחלפנו עם הודים. ושם היה דבר מעניין שאמרו לנו שיש יהודים במדבר שיושבים בתוך המדבר סהרה מ-2,000 שנה, מיום הגירוש של 2,000 שנה. ווידאנו שהם מדברים באמת, שזה לא סתם בובמייסס. ושבת אחת לקחנו מכונית, הכנסתי 4 קצינים ונסענו לפי הכיוון שהם נתנו לנו, ובדרך תפסנו ערבים ושאלנו איפה היהוד, אז אמרו לנו, תמשיכו, בכיוון הנכון. וככה אחרי כמה שעות נסיעה הגענו בהתחלה של סהרה למקום כמו שתיארו, כאילו שהאדמה נפלה, מרובה של 8 קומות הפוך, לא למעלה, בגדול 800 מטר על 500 מטר, מרובה כזה
קירות ישרים, ובתוך הקירות חורים של כמו יונים. רק הכל הפוך, ראינו חיים, אבל אתה לא יכול לרדת. ואנחנו ככה מסתובבים מסביב, איך יורדים לדבר הזה, מכיוון שאנחנו רואים עיזים, רואים אנשים בתוך המערות, כולם גרו במערות. ואיך שאנחנו מחפשים ככה את הדרך, מופיע בחור, לבוש כמו ערבי, ושואל אותי, אדוני הקצין, מה אתה מחפש? אז אני אומר, אני מחפש יהודים. אבל הם לא עשו שום דבר, הוא אומר. אני אומר, כן, אני יודע שהם לא עשו, אבל גם אני יהודי. אני רוצה לראות את זה. אתה יהודי? לא. לא, אתה לא יהודי. למה אני לא יהודי? אין תירקת בשבת. אתה נסעת בשבת, הוא אומר. אז אני מסביר לו שאתה בצבא, אז שם מוכרח, יש חוקים שמשחררים אותך מכל פעולה אחרת. אני יהודי. אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, תגיד ברכה. אז אני אומר ברכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שלא עשני אישה. הוא אומר, וואלה, אתה יהודי. אתה יהודי. עכשיו, הוא לקח אותנו בדרך צדדית, יש שם אבן גדולה, צריך היה קצת לתת לה דחיפה, עם טונל, ירדנו את השמונה קומות, בלי מדרגות, והאדמה חלקה, שופכים מים שלא יהיה בוט, שלא יהיה אבק. חיים אחרים, 2,000 שנה גרו שם יהודים, נקי מאוד, אין רצפה, רק קורקר, ומה הם עושים? עושים דברי כסף וחייתות. ועם זה הם הולכים לקברים הערבים ומוכרים את זה, מזה הם חיים. והיה שם רב, הופעתי לפני רב, עם בית כנסת קטן, מילינו כל היום. אחרי כן, יותר מאוחר, נודע לי שהעבירו את כל התושבים האלה, העבירו לקרי דשא על יד כנרת. על יד טבריה, לא? על יד כנרת. הסוכנות, אבל. אחרי שכבשנו את זה. כולם עברו ארצה. קרי דשא. היה בדיוק פסח, וקראו אותנו לחתיכות שנבוא לסדר. אז הלכתי לסדר, היה נעים מאוד, כל 5 דקות בעלת הבית באה ומוסיפה פפר ומלח, חשבה שלא מספיק, היה מאוד מעניין, מאוד מעניין. נכנסתי לעולם אחר, זה הכל שפה ערבית רק. מעניין מאוד. היינו שמה והחלפנו את הרכב, וביום בהיר אחד אמרו לנו, אתם עולים על אוניות שטוחות, זה אוניות של landing boards, שכל אונייה לקחה כמה מאות אוטומובילים וקשרו אותם לבבים שלא התפרקו. ואנחנו נכנסנו לקונבוי שבפעם ראשונה רצה להגיע למלטה. ושוב פעם היה שעה 7, אנחנו היינו יחידה עברית אחת, ומאלכסנדריה הגיעה יחידה עברית 462, שהמכוניות שלהם, שהם היו בחופשה, ואנחנו אלינו את המכוניות שלהם על אותן האוניות שאנחנו היינו. והתחלנו לכיוון מלטה, זה לא מרחק גדול, אבל בערך היה שעה 8 בערב, אנחנו הותקפנו על צוללות גרמניות, צוללות גרמניות ואווירונים גרמניים.
טבעו כמה אוניות, ביניהם האונייה של 462, של היחידה העברית השנייה. רגע, וזו הייתה שיירה שהלכה לפרוץ. אז טבע האונייה העברית 462, וטבע אונייה אנגלית אחרת עם קושים. בדרום אפריקה. ושם היו סצנות שהקושים האלה נטלו, לא ידעו לשחות, אבל הם נטלו בבחורים שלנו, וככה 142 טבעו. יש, בירושלים יש קבר של 142. אנדרטה של... אנחנו ראינו רק את הפיצוצים, אבל לא ידענו של מי האונייה טבעה. רק שהגענו, אמרו לנו האנגלים שזה האונייה של יהודים אחת, והשנייה של הקושים. ואנחנו הגענו למלטה שכמה שנים לא היה להם אוכל, עם פצעים על הרגליים, קוראים למחלה הזו סקורבוט או משהו כזה, והבתים הרוסים, לא היה איפה להחסן אותנו, אז יחסנו אותנו במחנה של מצורעים. היה שם מחנה גדול של מצורעים, וחצי בית נשאר, אז בחצי בית הזה יחסנו אותנו. ואנחנו עכשיו התחלנו לעסוק בהכנת הפלישה לאיטליה. מחסני... כן. אבל אני עכשיו רק במלטה. ממלטה אנחנו, אחרי 7 חודשים במלטה, שהכנו את המחסנים עם, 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 עם אוכל ותחמושת, מה שצריך בשביל לתקוף את הגרמנים באיטליה, אנחנו עם האוניות השטוחות האלה מגיעים לדרום איטליה. טרנטו. האנגלים והאמריקאים תקפו את איטליה מהמערב. אנחנו באנו מטרנטו. הדרך עברה בסדר, לא תקפו אותנו שום דבר, מכיוון שאיטליה הייתה כבר במלחמה עם האמריקאים וזה, ולא הקצה של איטליה היה חופשי, אנחנו נכנסנו לארץ חופשית. ואני נוסע עם המכונית שלי הראשון, ועומד עיקר ועובד על השדה שלו, ואני כבר יודע איטלקית, מכיוון שבמלטה הלכתי וקיבלתי שיעורים איטלקיים, אצל מורה איטלקי. אמרתי, לא, אל תבזבז את הזמן, תלמד איטלקית. וכל ערב קיבלתי שיעור. אז אני שואל אותו באיטלקית, תגיד לי, יש ביניכם יהודים פה? אז הוא מוריד את הכובע לפניי, העיקר. אומר, אדוני הקצין, מה זה יהודי? אז אני חושב לי, אם הוא לא יודע מה זה יהודי, מה זה בסדר. אז אני אומר לו שבאים מירושלים וזה. הוא אומר, אתה מחפש נוצרים מג'רוזלם, נוצרים מירושלים. ככה הוא שואל אותי. הוא אומר, לא, אני מחפש יהודים. לא ידע מה שאני רוצה. רק שהתקדמנו והתחלנו להגיע לברי, לברינדיזי, אז ידעו מה זה יהודים, אבל בחלק הזה לא היו יהודים. היו רק פליטים שהגיעו מיוגוסלביה לשם. אבל יהודים מקומיים לא היו, עד לרומא לא היו יהודים.
והאיטלקים התייחסו מאוד יפה אלינו. מאוד יפה. ואנחנו הגענו לעיר ששמה פוג'ה. פוג'ה. פוג'ה זו הייתה העיר הכי מופצצת באיטליה, מכיוון שהיא הייתה קשורה עם שדה תעופה הכי גדול בעולם בשטח הזה. באיטליה אין שטח ישר, זה הכל הרים. על יד פוג'ה יש משטח שכנראה ששם היו ביצות פה. ושם אמריקאים ואנגלים הביאו פלטות מפח של 2.5 סנטימטר ועשו שדה תעופה בכמה שעות, זרקו פלטות אחד היה לשנייה והאווירון יכול היה לרדת על הפלטות ברזל. ואנחנו עכשיו עסקנו באספקת תחמושת לצבא הלוחם של בריטים וגם אמריקאים. זה היה 5th Army ו-8th Army. ה-5th Army הגיע מסיציליה. ה-8th Army הגיע ממלטה. עכשיו אנחנו לוחמים באיטליה, ממש בלחימה. מגיע בריגדה, ב-44 מגיע בריגדה יהודית מהארץ. לפני זה, ברשותך... היה שחקן יהודי מפורסם, שכחת את שמו, שהוא כל ערב בא אלינו, והביא חתיכות אמריקאיות איתו למס שלנו, ונהיה קשר בין אמריקאים ואיתנו, ובין אמריקאים איתנו. דרך היהודי, אז שמו היה? שחקן ותיק אמריקאי. אנחנו עובדים בשביל הצבא הבריטי וצבא האמריקאי. הצבא האמריקאי היה צד ימין, צבא הבריטי שמאל. והאמריקאים היו צריכים עזרה בהובלה, את מי הם נתנו? את היחידה שלנו. מכיוון שהצבא האמריקאי בא עם מסעיות של 6 גלגלים, 6 wheelers, לנו היו מסעיות 4x2, 4 גלגלים, רק 2 אחורים עובדים. אמריקאים עם 6 wheelers, והיה סטאפ, והיה בוץ, וכל הכבישים נהרסו, ואתה נוסע בבוץ עד הדלתות. אתה בקושי יכול לפתוח את המסעית, את הדלת של המסעית, בגלל שהגלגלים שקו. וככה אנחנו צריכים לספק לאמריקאים את המזון ואת התחמושת, בו בזמן שהם עושים את זה עם 6 wheelers, אנחנו רק עם 2 גלגלים. והחזקנו מעמד. אבל לא ישנו בלילות. היינו כולנו בבוץ, חתיכת בוץ אחת, שהיית צריך לשבור אותו מהבגדים. אני בחיים שלי לא עבדתי כל כך קשה כמו שעבדתי בהספקה הזו. ובאותו המצב מגיע הבריגדה. ואז העבירו אותנו לרומא, ואנחנו גם ברומא עובדים בהספקה, ונכנסים לבריגדה בתור יחידת הובלה של הבריגדה. עכשיו אנחנו מובילים את הנשק ואת התחמושת ואת האוכל בשביל הבריגדה. והבריגדה נכנסת ללחם, לוחמת חודש ימים, לוקחת בשבי איזה כמות של הגרמנים. זה היה משהו יפה מאוד, הגרמנים התייאשו, הרימו ידיים. וכששאלנו אותם, אתם יודעים מי אנחנו? אז אומרים, כן, אתם צ'כים.
לא ידעו שאנחנו יהודים. הבריגדה לחמה חודש ימים, וזה היה החודש האחרון של המלחמה. ושהודיעו, ואז מפוג'ה, משדה תעופה הזה, כל יום ב-12 בצהריים התרומו 3,000 אווירונים וכיסו את השמש ואת השמיים. נהיה חושך. כל יום, ברגע שהם טסו לאירופה, נהיה חושך עד שהאווירונים עברו. 3,000 אווירונים. עוד לא ראית מראה כזה. אתה יכול רק לשוות את זה לציפורים. כולם בגובה אחת, ומעליהם הספיטפיירס שיגנו עליהם שהגרמנים לא יוכלו להפציץ אותם מהאוויר. וזו הייתה המלחמה הכי, הכי חזקה והאחרונה. וזה, סליחה, יום של הפסקת המלחמה, כולם השתגעו, השתקרו, ירו באוויר, שיגעון. היחידי שבכה הייתי אני, ישבתי בפינה, בכיתי. אווירונים הפסיקו ללכת, הפסיקו להשמיד את גרמניה. הבנת? ומתי קרה הזו? ואנחנו העבירו אותנו לגבול אוסטריה, את כל הבריגדה, לטרוויזיו. ברור, החבר'ה לא חיכו הרבה זמן ותקף התחילו בהשמדת הגסטאפוס. חיפשו גסטאפוס והשמידו, הדביעו אותם. לא ירו שלא ישמעו, אבל תקף התחילו ריצות של הגרמניות למפקדות שקורה משהו, היהודים משמידים גרמנים. אז אחרי שבועיים העבירו את הבריגדה לבלגיה ולהולנד. ואני הייתי זה שצריך היה לקבוע את המקום איפה שהבריגדה תהיה מסודרת. אז אני נוסע לפני שהבריגדה זזה. עם הנהג שלי, עברתי את הרוויזיו ואני איזה 100 קילומטר בתוך אוסטריה, וילך. ומתוך התעלה, מצד ימין, קופץ שלט עם פיג'אמה, עם פסים, ומדבר צרפתית. ואומר לי, אני הסקרטרי של ליאון בלום. ומהצרפתית שלו, היפה, הבנתי שהוא מדבר אמת. הוא תכף הסביר לי. ואני עוד לא ראיתי אף... אתה לא רוצה לשתות? אף יהודי אחד ממחנות, זה היה היהודי הראשון שראית. זה היה הסקרטרי של ליאון בלום. והוא, בהתפעלות גדולה, שואל אותי, איך אתה לא שמעת? לא ידעת? אמרתי, לא. ידענו רק מכמה פליטים שעברו מיוון דרך האדריאטי הגיעו לאיטליה דרומית. אבל ככה למעלה. הוא סיפר לי מה שקרה, ואני אומר, תשמע, אני אכניס אותך ליחידה שלי, ושם תקבל אוכל ויטפלו בך. הוא רצה שאני עזור לו ליצור קשר עם צרפת. אז סיבבתי את המכונית וחזרתי למחנה, חזרתי איזה
70 קילומטר בחזרה, והכנסתי אותו למטבח ואמרתי, טיפלו בו, זה אמיתי, ותסדרו מה שהוא מבקש. ואני שוב פעם חזרתי בתפקיד לקבוע את המקום של הבריגדה. וככה, אחרי שלושה ימים חזרתי מבלגיה והולנד, אחרי שקבעתי עם הקציני העיר איפה שכל יחידה תהיה מסודר. אנחנו הרגו מי שהיה על הכביש, באופניים, במוטוצייק או באוטו, הרגו, עלו עליהם. הגענו לבלגיה, ואני מסתכל על המפה ואני רואה שברגן בלזן, המחנה המפורסם, הוא קרוב להולנד. אז למחרת לקחתי מכונית ונסעתי לברגן בלזן. נסעתי לפי מפות והגעתי לעיר ששמה צלה. והיא סך הכל 3 קילומטר מברגן בלזן. ועומד קהל באמצע העיירה צלה. ואני שואל אותם, איפה ברגן בלזן? אז מסתובב אליי גרמני, אומר לי, שווייסטיש. אבל זה 3 קילומטר על המפה, אז אני כבר לא שואל אותו, התחלתי לנסוע. ואני מגיע לברגן בלזן. מחנה עצום של ברקים, עם שמירה של הונגרים. אס-אסים הונגרים, האס-אסים הגרמנים ברחו, והשאירו, הביאו הונגרים. והוא אומר לי שקיבל פקודה לא להכניס אף אחד, הקצין. אני חוזר לג'יפ ואני מוציא מכונת עירייה שלי הקטנה, ואני אומר לו, או שתזוז או שתקבל את כל הצרור בבטן. הוא זז מהר מאוד ונכנסתי לברגן בלזן. עכשיו השלדים התחילו לרוץ עליי מכיוון שראו את המגני דוד על הדלתות. רגע, אבל לפני זה אף אחד לא הגיע לברגן בלזן? אני לא ידעתי. הצבא הבריטי אבל לפני זה? הצבא הבריטי כבש את זה. אני, זה מה שאני מספר לך, ככה שאלה. כלומר, אתה מגיע... רק שומרים הונגרים? רק שומרים הונגרים. אין אף בריטי באזור? אף בריטי לא. וזה אזור כבוש על ידי בריטי. כן, אבל כן. שם לא היה בריטי. וההמונים האלה התחילו ללכת עליי, ראו שזה יהודי, שזה עם המגני דוד, ואחד צועק לשני, אל תגובו, לנו יש טיפוס, ואני רואה בפינות גביעות, שלא קברו אותם. ומתוך ההמון יוצאת בחורה וצועקת מרחוק, אברהם זילברשטיין, אברהם זילברשטיין. הכיר אותי מכיוון שהיא הייתה מהעיירה שלי והיא למדה באותה גימנזיה שלי, כיתה יותר נמוך. איתה אחרי כן ישבתי איזה 2.5 שעות, סיפרה לי איך ש... העיירה הושמדה, איך שאבא שלי נהרג, איך שהמשפחה נהרגה, ואמרה לי שאת אחי היחידי לקחו לגרמניה לעבודות לפני 2 שנים. אז היא נתנה לי תקווה שיכול להיות שהוא חי. אחרי שחזרתי משם, אמרתי שאני הולך לחפש את אחי. לקחתי את הנהג ואת הבטמה שלי, ולקחנו אוכל ולקחנו דלק הרבה, והלכתי לאינטליג'נס הבריטי וביקשתי שיסמנו לי את כל המחנות עבודה. וסימנו לי
67 מחנות. והתחלתי לנסוע אחרי כן, כמה ימים יותר מאוחר שכבר הייתי מוכן, התחלתי לנסוע ממחנה למחנה. כבר היו להם רשימות כתובות שאלה שניצלו, ככה שעיקלו עליי. אני שאלתי אם יש פה מישהו מהעיירה, אז היו עיירות אחרות. כולם, כמעט כולם, ידעו על אבא שלי, מכיוון שהוא היה ציר בדירקטוריום קרן היסוד, והיה נוסע מעיירה לעיירה. שאמרתי ששמי זילברשטיין ואבא שלי היה פישל זילברשטיין, אבל על חיים לא ידע, על אחי לא ידע. ואיזה קול פנימי ככה, איך שהגעתי למחנה וראיתי את השלדים האלה, והתפלאתי איך אפשר לחיות ככה בכלל, רק עצמות. אז שנתנו לי את הרשימות, אז הייתי עובר מהר מאוד, ומשהו בפנים אמר לי, לא פה, לא פה, סע הלאה. אנחנו היינו נוסעים יומם ולילה בלי עצירה, היינו מתחלפים עם הנהיגה. וכך עברתי 63 מחנות, ואני נמצא במינכן, דרומית, גרמניה, בשעה אחת בלילה. והנהג אומר לי, אדוני, נשען פה, אם אני צריך לנהוג עוד מטר, אני אמות. כמו שלא ישנו, התחלפנו. אני אומר לו, אתה תשען, יש על המפה עוד מקום אחד, שנקרא אגנפלדן, 160 קילומטר. ממינכן, אני מוכרח לעשות את המקום הזה ושם נשאר. נסעתי לאגנפלדן, כביש אחד, אני פוגש כבר את הבתים הראשונים של העיירה, אני ניגש לבית הראשון ועם הקאט של הטומי גן, אני דופק בדלת, יורד גם אני, זה שעה אחת בלילה, עם כותונת ארוכה, עם כיפה לבנה. ואז וולנזי, אז אני אומר לו, איפה המחנה של הפליטים? אז הוא אומר, עוד 3 קילומטר. רונטר, עכשיו בלילה? רונטר. אז הוא הולך עם הידיים למעלה, ואני אחריו, ואשתו רצה אחרינו. וכך הגעתי, פטרול אמריקאי שאל אותי, מייג'ור, what's that? אני אומר לו שהם הולכים להראות לי את המחנה העבודה. אוקיי. וככה הגעתי לגדר הרוסה, שער פתוח וברקים בפנים. חושך מצרים, אבל בברק אחד יש אור קטן. אני ישר לדלת, פותח את הדלת, יושבים 5 פולנים, משחקים קלפים. אני ישר בפולנית, שואל אותם, האם יש יהודים ביניכם? אז הם קפצו. זה זונה אמריקאית, אני בתלבושת אנגלית, מדבר פולנית. אתה מבין? את ההפתעה. אז אומרים לי, כן, היו יהודים ביניהם, אבל עכשיו הם בעיר, הם בתוך בתים גרמנים. הכרתם מישהו מהעיירה חרובישו? לא. הכרתם איזה שם? אומר, כן, אחד, בחור. איך הוא נראה? קצת יותר גבוה ממך, חיימק. הוא אמר את השם של אחי. איך הוא נראה? תיאר לי אותו. אתה מוכן לנסוע איתי להראות איפה שהם גרים? כן. כל הכבוד, נכנס למכונית ואנחנו נוסעים בסמטאות, קומה שלישית מוארת, שעה אחת,
ואני שולח אותו למעלה להגיד שיהודים מפלסטינה הגיעו, חיילים מפלסטינה הגיעו. ותקף יורד בחור, מדבר יידיש איתי, את מי אתה מחפש? וכן, הוא ישנו. תאר לך. אני עולה, אני פותח את הדלת, הוא עומד באמצע החדר, הוא חיכה שמישהו מהארץ יגיע. ואנחנו מתחבקים, ואני נשכב על הארץ וישן. לא יכולתי להחזיק מעמד. בבוקר אני מצאתי את עצמי במיטה, והוא יושב על ידי. אתה יודע איך שגרמניה הייתה נראית אז, כמו תחנת רכבת ענקית, שקבוצות של 20, 30, 50 איש הולכים עם ארגזים, עם סלים, עם מזוודות ישנות. כל האלה שעבדו בכל מיני מקומות התאחדו בקבוצות לפי המוצא שלהם. וקבוצה אחת פחדה מהשנייה שלא ייקחו להם את הדברים. כמו שהיו אוקראינים, היו רוסים, היו פולנים, היו צ'כים, היו... הכל היה. אבל תחנת הרכבת הגדולה ביותר בעולם, ככה זה הייתה גרמניה. במזל, בשנייה האחרונה, אתה הגעת